במסגרת היום הזה של יום האזרחים הוותיקים, אנחנו רוצים לדבר עם אורנאל אלקיים. שלום. שלום לך ולכל המאזינים, צהריים טובים. מנכ"ל מרכז רבני ברקאית, האמת שזה לא ממש קשור ליום הזה, כי מן הסתם אתם עושים את זה בגלל שמדובר בערב סוכות, אבל אנחנו ככה קישרנו את זה, כי אני מבין שהפרויקט שלכם, הפרויקט החברתי, בהחלט מעניין הזה, נוגע בעיקר לאנשים קשי יום, קשישים שקשה להם והם מעוניינים לקיים את המצווה בהידור. אתם בעצם נרתמים לצאת למבצע בניית הסוכות, נכון? נכון, בדיוק. האמת היא שאנחנו, אני חושב שזה מאוד קשור גם ליום הזה. אנחנו בעמותת ברקאי, הפרויקט הזה התחיל לפני שנה. אנחנו עמותה שיש לנו 60 קהילות רבנים בכל רחבי הארץ, והבנו את הצורך שפנו לרבנים שלנו בצורך לבנות סוכה לחג, כמובן כדי גם כדי לארח וגם כדי לקיים את המצווה. ובהרבה מאוד מקומות, הרבה מאוד אנשים מבוגרים וחולים לא הצליחו לבנות את הסוכה. וחשבנו איך אנחנו בעצם יכולים לפתור להם את הבעיה הזאת, והחלטנו ככה במבצע לרתום גם את הנוער בתוך הקהילות, כדי שיבנו את הסוכות לאנשים מבוגרים בתוך הקהילות, וראינו שזה פשוט היה מדהים לראות את השיתוף הפעולה בין המבוגרים לצעירים, וראינו שזה תפס תאוצה מאוד גדולה. איך הקשר הזה מתבצע בפועל? כלומר, איך הנוער, בני הנוער, איך אתם מאתרים אותם, ואיך הם משודחים לאנשים הללו? מי בעצם פונה אליכם? אז אנחנו בעצם פרסמנו גם בשנה שעברה התחלנו שזה היה בקהילות שלנו, והשנה אנחנו פרסמנו גם באתר שלנו, וגם בקבוצות וואטסאפ, שאנחנו רוצים שיפנו לנו אנשים מבוגרים שרוצים לבנות הסוכה וככה לא יכולים, או שיש להם בעיה בריאותית כזו או אחרת, והקמנו מוקד, ומתקשרים למוקד, ויש במוקד מי שעונה, ומפנה אותם לכל עיר, למשל אם זה בנתניה, אנחנו מתקשרים לנציג שלנו בקהילה בנתניה, ומבקשים שיביא בני נוער מהקהילות שלו, שיבנו לאותו אדם. כן. ויש הענות כבר? איפה זה פורסם? או שאתם בעצם רק, כמו שאתה אומר, עושים את הקשר הזה דרך הטלפונים, מבקשים את האנשים, מאתרים אותם, ובעצם כך עושים את השידוך? כן. דבר ראשון, יש לנו את המאגר הנתונים משנה שעברה, שמי שרוצה אנחנו גם בונים לו השנה. בנוסף, יש לנו כמובן פניות, אנשים רואים את זה בקבוצות וואטסאפ, אנשים רואים את זה ככה שאנחנו מפרסמים באתר האינטרנט שלנו, אנחנו מפרסמים את זה בקרב הקהילות שלנו, אנחנו ברוך השם רואים לא מעט פניות, וזה רק הולך וגדל, ואנחנו גם רואים הרבה מאוד, שזה גם חשוב להגיד, הרבה מאוד בני נוער שרוצים להתנדב ולעשות את הפעילות הזאת. יפה, איזה יופי. שזה גם להם צריך לתת את הכבוד הגדול. עולם חסד ייבנה, איזה יופי. טוב, אל תבין לזה זקנה, אמרנו את זה כבר קודם לכם, אני מקווה ש... איך נאמר, לפחות השידוך הזה של זה שבא להתנדב וזה שנקבל את השירות, זה יהיה שירות מושלם, ונקווה שכולם יחגגו את החג הזה בשמחה ובהידור. אגב, יש טלפון שמי שרוצה להתנדב או להפך? כן. איך מגיעים אליכם? אני יכול לומר את הטלפון עכשיו אם אתה תרצה, וגם אפשר, אם זה אפשרי, וגם באתר אינטרנט שלנו אפשר להיכנס, לכתוב ברקאי בגוגל, ושם לראות את כל הפרטים. מה הטלפון? 054-64-80-802. אוקיי. אני מודה לך. אז תרשמו ואנחנו זמינים ומחכים לטלפונים שלכם. אוקיי, רונן קיים, מנכ"ל מרכז רבני ברקאי. תודה רבה לך, תודה. תודה רונן לך וחג שמח לך. תודה. עכשיו אנחנו רוצים לראות מה קורה בספרד, מקדוניה.